כן, בוודאי. בוודאי. וואו, איזה יופי! יופי! תראה! כן, אני רואה הרבה כסף אף פה. איתי, הוא הצליח לצלם אותך. הנה עדיין, עדיין. איתי, הוא מצלם אותך, איתי. מה זה? רגע. איתי. רגע. מה? למה אתה מביא לי? תביא לי אבא. אבא כמוה לשולחן בי. לא יודע. מה ביקשת? מה לעשות? לקחת את של יואב? מה יואב יקיבל? יהיה טוב ביוטיוב. עכשיו אני יודע מה לעשות.